יצירותיה של דינה רקנאטי, שחלקן מושפעות מילדותה במצרים, מעניינות ורלוונטיות גם היום. עולם העבר שהן חושפות ממשיך להתקיים במלוא עוצמתו גם בזמננו. יצירתה הנרחבת של דינה מוקדשת לאמנות המופשטת. יתרונה הגדול של האמנות המופשטת בנתינת חופש פעולה נרחב ליוצר, ומרחב גדול של אינטרפטציה גם לצופה. דינה רקנאטי יוצרת מתוך אותו חופש פעולה אינסופי, והיא מזמינה את צופיה לחבור אליו. דינה, בעצם התערוכה הזאת רק מבססת לי את מה שהרגשתי תמיד, את היכולת שלך, את החשיבות שלך, את הגדולה שלך כאומן. איך שאת עוברת ומתפתחת ומוליכה קדימה, קדימה, מחפשת, מסתכנת, לוקחת אחריות על דברים, על שטחים שעוד לא היית בהם, על אדמה שלא צעדת עליה, ואת מצליחה לכבוש אותה. באמת דברים נדרים, התערוכה הזאת היא תערוכה מקסימה. אנו מכירים את עצמנו רק במידה שהועמדנו במבחן, כתבה המשוררת הפולניה ויסלבה שימבורסקה. האומנות של דינה רקנאטי בוודאי מעידה על עמידתה במבחנים ובאתגרים שהזמנים והנסיבות של חייה זימנו לה. אישיותה ודמיונה היוצר הפכו אותם לשפה אמנותית ייחודית ומרתקת שהמוזיאון הפתוח בתפן מאפשר לנו עכשיו לחוות מחדש. אני אומר, מה שהשפיע עליה זה שהיא הייתה ילדה קטרה במצרים, הייתה לא אומנת, שחורה עם כל הזה שהיא אהבה אותה בת נפש, וזה השפיע עליה לעשות את הדברים. תודה רבה.